רד מהאולימפוס. כתבה ריקי זקן. איפה שיש שלג, צמחים לא מטפסים. רק נוף חורשים, בלוטים יבשים, מתנדדים קטנים, על צמרות, על עונים. ואחד הרוצה לכבוש את האולימפוס, לגלוש ולצנוח, את ההר הגבוה, לצלוח. עננים על פסגת האולימפוס, ובעמקים שכן לו זאוס. ממתין זאוס לשלג שיפשיר, ובמפל דימותיו חמות יבוא לטבול. האחד הרוצה לכבוש את האולימפוס. רד מהאולימפוס, ההר מושלג, למטה יש עיירה חמה, אתה מוזמן, אל תדאג. יש ריקוד ומנגינה בין אלונים עדינים, מול נוף חורשים מרשים. איפה שיש שלג, צמחים לא מטפסים. יש בדרך אלונים, שואלים ותנים, ועוד מחפשים. אבל צמחים לא מטפסים. ואם הדרך נמרחת, לפעמים אתה נרדם.